חברים, ברוכים הבאים סרטון חדש בערוץ שלי. פעם ראשונה לפיפה 23, סרטון עם הקבוצות שלכם. מי שלא מכיר את הקונספט, אני מראה בכל סרטון כזה 5-6 קבוצות שלכם. מדבר עליהן, אומר מה דעתי, מה אני אוהב יותר, מה אני אוהב פחות, מה אפשר לשפר. אז היום אנחנו עושים את הפרק הראשון לפיפה 23. בחרתי 5 קבוצות שמאוד מאוד מעניינות לדעתי, שהיה לי הרבה מה להגיד עליהן. אז אנחנו עוד שנייה נתחיל. רק לפני שמתחילים, שימו סאב, תעשו לייק. ולמה אני מראה לכם פה את רנטו סנצ'ז? כי ביום שישי, שזה היום, יש לו משחק נגד אג'קסיו, ואם הוא ינצח הוא הולך להשתפר ל-83. בואו נתחיל בסרטון. טוב, אז קודם כל מי שרוצה להשתתף בסרטון הזה ולא יודע מה הוא אמור לעשות, אז כל מה שאתם צריכים זה ממש ממש פשוט להיכנס לאינסטגרם, סטאף בונדר קף תחתון פיפה, לתת שם עוקב, בלי קשר כדאי לכם לעקוב שם אם אתם אוהבים פיפה, ואז לעבור לאינסטגרם סטאף בונדר, לתת גם שם עוקב ולשלוח לשם את הקבוצה שלכם, ואם אני אבחר בכם אז אתם תוכלו להשתתף כבר בסרטון הקרוב. אז הקבוצה הראשונה זה הקבוצה של רונל, ושימו לב שאני מסתיר את שאר הקבוצות עם עם התמונה של הסקילרים נגד יוטיוברים של האירוע הגדול שהולך להיות ב-22 בדצמבר. באכלת אותו חולון, הולך להיות טורף לגמרי, אני ממש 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 מקווה לראות את כולכם שם. יש לינק לרכישת כרטיסים בתיאור או כוכבית 2207. טוב, אז זו הקבוצה הראשונה להיום, הקבוצה של רונל. כמו שראיתם בתאמנל, דנג'ומה הולך להיות פה כמעט ב... בוא נגיד כמעט בכל הקבוצות, כמעט הרבה מכם עשיתם את דנג'ומה. אני המלצתי עליו באינסטגרם שלי, אני גם משחק איתו ברוט וגלורי שלי. אני אגיד לכם כזה דבר על דנג'ומה, הוא טוב, הוא חמוד, הוא סבבה. אני המלצתי לעשות אותו למי שהוא יוכל להביא אותו, והוא יהיה השחקן הכי טוב בקבוצה שלו. כי הוא סך הכל בסדר, הוא לא עכשיו איזה עילוי, זה לא אמבפה, הוא שחקן חמוד לתחילת המשחק, אתם בטוח יהיה לכם סבבה איתו, וזה גם לא היה כזה יקר להביא אותו, אז אמרתי, למה לא בעצם? לצד דנג'ומה, משחק עם קוריאה, שלקוריאה יש אחלה סטטים בקלף הזה של האינפורם שלו, 87, 89, 86, 80, לשלב הזה של המשחק אני בטוח שזה קלף קטלני, בטוח. אני אמשיך עם הדברים הטובים, ואני אדבר על ויניסיוס, שאני הבנתי מכם, אני לא ניסיתי את ויניסיוס, הבנתי מכם שויניסיוס ממש ממש טוב השנה, ומישהו עד ריאל מדריד, ואני יודע שהוא עד ריאל מדריד, אז בטוח נהנה ממנו. פה יש לנו שני אירו, אחד חדש, אחד ישן, ג'וקול ופארק ג'יסונג. אני מקווה מאוד שלפחות אחד מאמן טרייד, אני פעם אחרונה שראיתי את פארק ג'יסונג הוא היה די יקר. פארק ג'יסונג עולה באזור ה-200,000, זה ממש ממש יקר יחסית לקלף כזה, שהוא לא נראה איזה משהו כזה וואו, 3 סקיל מוב, 80 שוט, 85 פייס, 85 דריבל, זה לא איזה משהו מיוחד מדי. אני באופן אישי לא מבין למה צריך ללכת לבזבז על הקלף הזה 200K, אני מקווה מאוד שהוא אנטרד אצלו. ג'ו קול זה קלף שאני אף פעם לא התחברתי אליו יותר מדי, אבל יכול להיות שזה גם בגלל שלא ניסיתי אותו. אני מניח שאם אתה שם על קלף כזה הנטר, אתה מקבל פה חתיכת קלף. זה פחות הקלפים שאני אוהב לשחק איתם, אבל אני בטוח שהוא נהנה איתו. שמור, 90 דריבל, 86 פס, זה קלף טוב. הוא כנראה נשאר במערך הזה, שזה המערך הסנוע עליי במשחק, 4-1-2-1-2 עם אלם וארם, שזה בעצם, יש לו רק השאר אחורי אחד, ורק בן אדם אחד שמתעסק בהגנה שהוא לא הבלמים שלו והמגנים, שזה בנאסר. לבנאסר יש פוטנציאל יפה להשתפר. מספיק לו שיפור אחד להגיע ל-86, אם הוא מצליח להשיג את שני השיפורים שלו, הוא כבר מגיע ל-87. זה קלף חמוד, אבל כאילו... אתה לא יכול לבוא ל-4-1-2-1-2 שה-CDM שלך הוא I-Medium. אתם מבינים? זה ממש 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 בעייתי. זה ממש בעייתי. מלא היית שם במערך כזה, מישהו כמו קנטה ווירה, שיותר חשוב להם, אוטונלי נגיד, שיותר חשוב להם ההגנה מאשר ההתקפה. אתה בא פה עם I בהתקפה, מדיום בהגנה, לקשר האחורי היחיד פה, זה בעייתי לי מדי. זה בעייתי לי מדי, רונל אחי, אני לא אוהב את זה. תאו הרננדז, המגן שמאל השני הכי טוב במשחק. אני באופן אישי מעדיף את מנדי, אבל לכימיה ברור לי לגמרי למה הולך פה עם תאו, ותאו באמת סבבה לגמרי. תומורי, לא ניסיתי, נראה טירוף אבל. לא נראה שאפשר לטעות עם תומורי יותר מדי, אני באמת יכול להמליץ עליו בכיף בעיניים עצומות בלי לנסות אותו. ורן, אתמול בדיוק שאלתי בלייב שלי איך ורן השנה, הייתה התשובה חד משמעית שהוא רוצח ומטורף גם השנה. ומרקוס יורנטה עם שינוי עמדה עובר להיות מגן. סך הכל לתחילת שנה, אתה שם לו שדו על קלף כזה, לא צריך יותר מזה, באמת שלא צריך יותר מזה. שמייקל הוא קיבל אנטרייד, זה אני יודע בחבילה. טירוף, רק בנאסר וג'יסונג ממש ממש מפריעים לי, ואני בטוח שאפשר לסדר את זה בקלות, זה לא אמור להיות מסובך מדי. טוב, בוא נעבור לקבוצה הבאה. טוב, תודה רבה לרון אל האח היקר שלי, ועכשיו אנחנו עוברים פה לקבוצה של מיכאל חיים. מיכאל חיים, בוא נראה את הקבוצה הרכבת. אוקיי, אז מיכאל חיים בעצם עשה לנו הייבריד של ליגה גרמנית וספרדית. אז הולך עם אייגלנד, שוב, שוער זה שוער, זה מגניב, אני בטוח שהוא אחלה שוער. יש לו פה את הבלם שלי, את רודיגר, שיצא לי אנטרייד בפרסים הראשונים של הרייבלס. אני מאוד אוהב את רודיגר. שואלים אותי הרבה רודיגר או מיליטאו, אני לא חושב שיש הרבה הבדל. מבחינתי רודיגר מאוד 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 טוב. כמה זמן משחקים יש לי אותו? 200 משחקים, בטח קיבלתי איזה 300 שערים בזמן הזה, אבל הוא אחלה, באמת שהוא טוב מאוד. קונדה,
איזה שחקן קונדה, במציאות כאילו, לא בפיפה, וואו, זה מטורף, אבל גם בפיפה, גם בפיפה הוא קטלני לגמרי, שחקתי אותו ממש מעט, היי היי, קצת מפריע לי היי באטאקינג לבלם, אני לא כזה אוהב את זה, אבל לפחות הוא מאזן את זה עם היי בדיפנסיב, אז זה עוד איך שהוא סבבה. אלפונסו דייביס, אני יודע שאתם מאוד אוהבים את אלפונסו דייביס, ואני יודע שחפרתי כבר מלא בסרטון הזה על ה-work rate, אבל היי, לואו, אי אפשר, אתה לא יכול להביא בלם, היי, לואו, זה לא מסתדר לי, זה לא מסתדר לי בראש היי, לואו, אתה לא יכול להביא לואו לדיפנסיב, למגן שלך, אתה לא יכול, זה קשה מדי. עוד שחקן שקשה לי איתו, אני לא סובל את קומן. הנה אמרתי את זה, לא פעם ראשונה, אני לא סובל את קומן, לא חשוב איזה סטאטי מי הוא לקומן, אני לא אוהב את קומן בכלל, לא יכול לראות אותו, 5 סקיל, 3 וויק, מדיום, 92 פייס, 87 דריבל, אני לא אוהב אותו, אבל הוא בסדר, הוא בטוח שהוא בסדר, הוא גם גדול ממני ב4 חודשים רק, אני בטוח שהוא בסדר גמור. שחקו עם מי שטוב לכם, סבבה? לי יש איתו בעיה, אני לא אשחק איתו, זה לא אומר שאתם לא יכולים לשחק איתו. נגיד מישהו שאין לי בעיה איתו, זה פרנקי דיונג ודמבלה, אין שחקנים כאלה, אין שחקנים כאלה כמו דמבלה בפיפה הזאת, זה לא, זה גם מעבר לסטטים, דמבלה זה השחקן להביא בשלב הזה של השנה. פרנקי דיונג ביחד עם קסיה, שאגב קסיה הולך להשתפר ל-86 בימים הקרובים, משלימים פה צמד קשרים מאוזן וטוב מאוד, חזק, יציב, מהיר, יודע לעשות גם הגנה, גם להתקיף, זה קישור מושלם, באמת, שני קשרים ממש ממש טובים, אני בטוח שהוא כיף לו איתם מאוד. מאני זה שחקן שאף פעם לא יצא לשחק איתו באף פיפה, לא התחבר לנו, סתם פשוט כי הוא לא יצא לי. הוא נראה ממש טוב השנה, אני גם יודע שעפים עליו השנה. הוא נראה קלף טוב, באמת, באמת, באמת קלף טוב מאוד, ומי שיש לו את הוואן סטורות שלו, הוא גם הולך להשתפר לו הרבה השנה. ולא, אין קונקו, יש לנו קודם את פרימפונג. פרימפונג, היי מדיום. השלב הזה של השנה, זה מגן, וואו, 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 זה מגן אימאלה, אימאלה, זה בדיוק מה שאתה רוצה לשלב הזה של השנה. ואח שלי היקר, השחקן שהכי חיכיתי להביא בפיפה 23, מאז שפרסמו את הדאטאבייס, אנקונקו, אני אוהב אותו בצורה חריגה, אני יודע שהרבה מכם משחקים איתו חלוץ בהתקפה, אני פחות אוהב את זה, אני הבאתי אותו לעמדת ה-CM ב-160,000, אני לא יודע כמה עולה היום, שחקתי איתו כבר 211 משחקים, זה אחד השחקנים שאני הכי אוהב בפיפה הזאת, ואני ממליץ לכל מי שיכול לשלב אותו, תביאו אותו, תקנו אותו, אתם לא תצטערו, אין הרבה שחקנים במשחק כיפים כמו אינקונקו. ושימו גם לייק וסאב, בסדר? אנחנו כבר עברנו הרבה זמן בסרטון, מספיק זמן בשביל שתבינו שאתם רוצים להירשם לערוץ, שימו לייק, תעשו סאב, זה מאוד מאוד יעזור לי. והקבוצה הבאה היא הקבוצה של עידו נתיב. עידו הרכיב פה קבוצה מאוד מעניינת, אחת הקבוצות שיותר אהבתי לראות בסרטון הזה. יש לו פה הגנה מושלמת, סבבה? מושלמת. הוא כנראה קיבל את וידיץ' מהאייקון SBC, ואני מאמין שהוא עשה את CN, ואנחנו עוד שנייה נדבר על זה, אבל וידיץ' יש לו אחלה קלף, כל מי שקיבל אותו ורוצה לדעת אם זה W, אז בואו נספר לכם, זה יופי של W, אבל מנדי, המגן לדעתי, הכי טוב במשחק, מיליטאו, וידיץ', רודיגר, זה שילוב מדהים, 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 אין פה אף אחד שיש לי מילה רעה להגיד עליו. חכימי, אני אומנם החלפתי אותו בקנסלו, כי קנסלו יותר מתאים לי להתקפה, ל-5-1-2-2, אבל אם לא קנסלו, אז חכימי, זה האיש ללכת עליו. ולוורדה, יש לי אותו, את ולוורדה פוטם בהרכב. אמרתי לא לעשות את ולוורדה פוטם, אני עדיין אומר לא לעשות את ולוורדה פוטם, כי אפשר להביא את האינפורם שלו בהרבה פחות כסף, או את הקלף הרגיל שלו בחמישית מחיר. אבל אם כבר עשיתם אותו, שתדעו שהרווחתם יופי של קלף, ויחזיק לנו להמון המון זמן. כנראה שעושה את ה-SBC של SCN, לדעתי ה-SBC של SCN קצת מיותר, למרות שהקלף הזה מדהים. אבל לא יודע אם שווה ללכת לזרוק עכשיו את הקלף בשבילו, אבל אם כבר עשיתם אותו, יש פה קלף הדטוטי בקל, בקל, בקל. אפילו הוא יכול להחזיק קצת יותר. השחקן שבשבילו אני משחק פיפה, ניימר, קיבלתי אותו אנטרייד בחבילה של ה-500 בישולים, החבילה של ה-100,000, 207 משחקים, 113 שערים, 85 בישולים. זה לא ניימר של פעם, נכון? הנה, אני שם את זה פה, זה לא ניימר של פעם. זה ניימר עם 87 פייס, 83 שוט, שזה בדרך כלל באזור הזה. אבל זה נאמר, זה עדיין נאמר עם ה-5-5, עם הרמאויות שלו, עם הסקילים שלו, ואני נגיד, אני באופן אישי מדליק את הפיפה בשביל לשחק עם נאמר. זה הכיף שלי, ואני בטוח שהרבה מכם מזדהים איתי, ובאמת מי שיכול להרשות לעצמו נאמר, אין כיף כזה במשחק. יופי של קבוצה, עידו נתיב אח שלי היקר. והקבוצה האחת לפני האחרונה, כבר בקושי רואים אותי בתמונה פה, היא הקבוצה של ליאל טל. אז בואו נתחיל מהטוב. הטוב, קריסטיאנו רונלדו. עולה כמעט 500,000 קוינס, הבאתי אותו בתחילת שנה ביחד עם מסי, נהניתי ממנו מאוד, עושה ככה, מתעלה מה-81 פייס שלו, לא נורא 85 דריבל, לאלנד יש פחות מזה וכולם משחקים איתו,
הוא מתאים במטה השנה, יש לו ביתה קטלנית וחריגה, וכל אוהדי הריאל מדריד, הקריסטיאנו, המנצ'סטר יונייטד, היובנטוס, שעדיין אוהבים את רונלדו, תביאו אותו, אתם תהנו איתו בטירוף. פדה גולד, חבר'ה, לכו על פדה גולד, הוא מצוין, לא צריך יותר מזה. ליד יורנטה גולד, לא ניסיתי אותו, אבל אני בטוח שגם הוא טוב מאוד. ון דייק, זה החלום שלי כל שנה להביא אותו. הוא קיבל את פויול ב-SBC של האייקון. אגב, תכתבו לי בתגובות מי אתם קיבלתם. הוא קיבל את פויול, והוא לא מתבאס על זה, שינה לו את העמדה ל-CB, שזה אגב מדהים שיש את האופציה הזאת. ווואלה, תכלס, 76 פייס, 88-89 דיפנסיב ופיזיקל. 58 דריבל, 68 פס, סבבה. לשלב הזה של השנה, ועם זה שכבר קיבלת אותו אנטרייד, תוציא אחי מהלימונים לימונדה, ואתה מרוויח פה אחלה של בלם, השניים האלה. תקשיבו, מי שלא יודע, יש לי אינסטגרם, נקרא סתיו בונדר, קו תחתון פיפה. לאינסטגרם שלי אני מעלה בכל יום בשעה 8 את התוכן שיוצא ב-8. אם זה SBC, יוצא Objectives, יוצא Team of the Week, יוצא משהו מיוחד, אני מעלה אותו. יצא אלכס טייס, לא העליתי. למה לא העליתי? כי אין שום סיבה בעולם שמישהו ילך ויעשה את ה-SBC של אלכס טייס. אני יודע שזה נראה לכם יפה, הכל פה ירוק, הכל פה מגניב. אלכס טייס מסביליה עם היי-לו, בלי סקיל מובס, 2 וויק פול. אין שום סיבה בעולם הולכת לעשות את ה-SBC הזה. שום סיבה בעולם, אני לא יכול ללכת להבין למה שתעשו אותו. אמרתי לכם כבר מה אני חושב על מגנים עם היי-לו. אז נגיד דייביס מפצה על היי-לו שלו ב-200 פייס ובסקיל מובס וויק פול. לטייס אין את זה, טייס לא יכול לפצות על זה. טייס SBC יקר. אין שום סיבה בעולם לעשות את טייס, בטח לא שאתם יכולים להביא את מנדי, את טאו, אפילו את דייביס, בפחות כסף מזה, וכאילו אתם תהנו איתם מוגזם ותמכרו אותם מתי שלא בא לכם. שום סיבה בעולם לא הייתה לעשות את אלכס טייס, ובגלל זה גם לא העליתי אותו לאינסטגרם שלי ביום שהוא יצא. פאוליניו, אובג'קטיבס, גם אובג'קטיבס שלא עשיתי עליו סרטון משימות, 79 דריבל, לא משהו מיוחד מדי, לא הרגיש לי שזה שחקן שאני רוצה כזה להריץ אתכם לעשות אותו, למרות שמבחינת פייס ושוטינג הוא לא רע בכלל. אתה צריך להיות בספסל, אתה צריך להיות במקום אחר, נגיד פרו כזה, סבבה, ואז הקבוצה הזאת תהיה הרבה יותר טובה. שוב, מה שאני אומר זה הדעות שלי, כן, אתם לא חייבים להסכים עם זה. אני משחק את הפיפה בצורה מאוד מאוד מסוימת, אני אוהב שחקנים מאוד מאוד מסוימים, ואני גם מאוד לא אוהב שחקנים אחרים. זה ממש לא הדעה, אני לא מחפש להיות הדעה של רוב השחקני פיפה, יש כאלה שיסכימו אותי ויש כאלה שלא. והקבוצה האחרונה ליום היא הקבוצה של יובל רותם. יובל רותם היה מאלה שהצליחו לעשות הרבה מאוד כסף לפני שהמשחק יצא. זו הקבוצה שלו, ויש לו עוד איזה 15 מיליון נראה לי בצד, 15 מיליון קוינס בצד, משהו עזוי לגמרי. אתם יודעים, אני לא צריך להרחיב יותר מדי על הקבוצה הזאת. אמבפה, רודיגר ומנדי שלי. אמבפה זה השחקן הכי טוב במשחק לדעתי, מבחינת, כאילו, בוא נגיד, בגולדים הוא הכי טוב במשחק, סבבה. מעבר לזה, השחקנים שעולים 3, 4, 5, 6 מיליון, לא מגיע לזה אפילו. אלנד, הרמה של המשחק, הלנגתי, פשוט מטורף כמה שהוא טוב, ואני שמח מזה בטירוף, כי אני מאוד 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 אוהב את אלנד. ג'ינולה, שחקן שאני והוא בחיים לא יצא לנו להתחבר, אני לא יודע אם זה גם יקרה השנה, בינינו עדיין לא היה מאץ', הוא קבל השנה LM, LW, ST ו-CAM, שזה עושה אותו הרבה יותר מתאים לכל קבוצה כמעט בכימיה, ואתה יכול לשים אותו באמת איפה שבא לך, אז זה טירוף גדול מאוד. אני באמת, אני לא יכול לדבר על השחקן הזה, כאילו, הסטטים שלו מדברים בעד עצמם, כולם מביאים אותו, כולם רוצים אותו, הוא יקר בטירוף, הוא שחקן מעולה. אירו החדש, חולית גנג, מה שנקרא, נראה שיש לו הכל מהכל. אני באופן אישי אוהב את מרקיזו בפיפה עוד של פעם, ביובנטוס. 4-4-AI, הסיים המושלם לדעתי, כאילו יש לו הכל, ואני בטוח שכל מי שיביא אותו יעוף עליו בטירוף. ועוד אירו חדש שהוא הביא מהליגה האיטלקית, לוסיו, 82 פייס, 77 דריבל, 74 פאסינג, 91 דיפנס, 89 פיזיקל, מדיום היי. שמו, זה חתיכת בלם. וואו, איזה בלם אדיר. 80 אקסלרשן, 84 ספרינט ספיד, 90 אינטרספשנס, 92 מדינג אקיורסי, 91 דיפנסיב אווירנס וסטנד טאקל. שמו, זה קלף טירוף. יובל, אחי, יש לך קבוצה חריגה מאוד. בכל מקרה, חברים, זה היה הסרטון להיום. זו הקבוצה האחרונה. סתם לא קבוצה, זו הקבוצה שלי. אני מקווה שנהנתם מהסרטון. מי שרואה אותי עכשיו והוא לא בא אף פעם ללייבים שלי, שתדעו שאנחנו עושים לייב בכל יום, אז תגיעו. מי שרוצה להשתתף בסרטון, כל מה שאתם צריכים זה להיכנס לעקוב אחרי סתיו בונדר קף תחתון פיפה, ואז לעבור לאינסטגרם סתיו בונדר. ולתת שם עוקב ולשלוח לשם את הקבוצה שלכם, יש קישורים לכל בתיאור, וזהו, מקווה שנהנתם, שימו לייק, תעשו סאב, ונתראה בסרטון הבא. פיפה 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 פיפה, עוד תחנו לא נחליף, טוטי טוץ פוטם ואיב, כן זה שיר ממש חריף.